אני אלי טל, מבת ים. אני בן, מתל אביב. בארבעה שבועות, ירד במשקל כבר 8 קילוגרם. מה הייתה המטרה שלשמה הגעת אלינו לקליניקה? לרדת במשקל, נטו לרדת במשקל. ראיתי חבר שגם עבר התהליך הזה, הגיע לתוצאות מעולות. ירדתי בערך 8 קילוגרם בארבעה שבועות, שזה מטורף. בעולם הזה, מי שמבין את זה, צריך להבין שצריך להיות ממש מקצוע להביא אותי למצב הזה, להוריד 8 קילוגרם. ומי לאכול הרבה. נעים את מרוצה מהתוצאות קודם כל. ברור, הרדתי בחודש וקצת 7.5 קילו, שזה המון, ו6% שומן. האם אתה מרוצה מהתוצאות? ממש מרוצה, ממש מרוצה. ממש טוב שיש גיוון כל הזמן בין התפריטים, אתה עושה את התהליך הזה הרבה יותר נוח. תכלס, אני אוכל בלי הפסקה, אני אפילו לא מגיע לארוחות. אני לא מגיע לאכול את ארוחת לילה, את ארוחת ערב, כמו שחוטף אותה, כי אני חייב. לחילוף חומרים. רציתי ככה לעשות את זה מהר וזה באמת מהר. כבר בשבועיים הראשונים היה ירידה של 5 קילו, 2.5% שומן, שזה כבר משהו שרואים. וזה היה קל, קובי התחשב בדברים שאני אוהבת, כמו למשל קפה חופשי, שזה אני לא יכולה לוותר, ודברים שאפשר לקחת אותם, לאכול אותם בלי הגבלה. האם אתה מקבל תגובות מסובבים מחברים? כל הזמן, כל הזמן. מה אומרים? אנשים שרואים, תשמע, אתה נראה יותר טוב, אתה עומד יותר טוב. אתה נראה יותר בריא, אתה נראה יותר ער, אתה כאילו כל הזמן זה... אנשים שמחה זה באמת שאתה חי בצורה אחרת, זה משפיע בכל האספקטים. ככה, אני גם לא מרגיש את הצורך של הרעב ולא בשום צורה, בשום מקרה. יש לנו ימי שחיתות. אוקיי. שברגע שנודע לי שאני... כאילו אני מגיעה לפגישה, וכשאני יודעת שאני יורד במשקל, באותו יום אני אוכלת מה שבא לי כי מגיע לי. וזה באמת הכל מהכל, ואני לא מתחשבנת על שום דבר, כאילו ברמה שאני אפילו לא יכולה לזכור מה אני אוכלת. וזהו, ויום למחרת חוזרים לתפריט, וזה עובד. מה דעתך על קובי עזרא? מדהים. מלווה תמיר, נוי שאלות, זמין, יודע למצוא את הדברים שיהיו נוחים לך בסדר יום שלך, בצורת אכילה שלך, הם מתאים את זה לאיך שאני עובד, איך שאני כאילו קם בבוקר, זה ממש עוזר. מבחינת הבטן, כמה התחלנו? התחלנו עם 127 סנטימטר והגענו ל-111, הורדנו 16 סנטימטר שזה מטורף. בהחלט. לגמרי. זה אין בן אדם שלא רואה אותי, אומר לי, רגע, מה עשית? כאילו, מה קרה? כאילו, לא עבר, אפילו שבועיים שלוש, כאילו, מה? לא מבינים, אנשים לא מבינים את השינוי שהוא דרסטי. ספרי דוגמה אישית. חי, ירדתי על גלידה, להיות עורר. לא הייתה לי את ההתעסקות הזאת, מה לאכול בזה, אין שומן בזה, שטטטטט. ביום הזה, אין מחשבות. יפה. וזה הכי כיף, וגם יש לי מה לחכות. זה גם מה שמחזיק בדיאטה. שזה ממש עוזר שיש ליווי, זה ממש חשוב שיש מישהו שמבין ויודע מה לתת לך לאכול, כי לפעמים אנחנו נופלים לכל מיני מוצרי דיאט בטלוויזיה, כל מיני דברים שהם מוכרים אותם כאילו כאילו זה בריא, אבל הם לא מה שאנחנו צריכים, והם לא ישרתו את המטרות שלנו. זאת אומרת, צריך תמיד שיהיה מישהו שידע לקשר בין המטרות שלך למה אתה אוכל ואיך אתה מתאמן. אני מסתכל למטה, אני רואה את עצמי. הסתכלתי על עצמי, אבל לא ראיתי את עצמי. שזה... ואז אני מבין שהשינוי הוא גדול. כשאתה בתהליך אתה שם לב, אבל התגובות מבחוץ הם אלו שמביאות אותך למקום הזה, כי אתה באופן אוטומטי, שאנשים לא מבינים איך זה יכול לקרות כרגע. החוויות הן ממש חיוביות. קודם כל, קומית. כל הזמן זמין לי בשאלות שלי שאני אחת הקרציות. העניין שיש לי משהו מאוד מסודר וזה מה שמכיר עליי וגם אני מוריד את ההתעסקות. ממליץ ממש. קיבלתי כלים לחיים וליווי ותהליך שעשה לי המון, ששיפר אותי ממש. בגיל שלי זה עכשיו כאילו ממש נותן לי כלים להמשיך עם זה קדימה. בכללית ההרגשה היא מאוד טובה, מאוד טובה עם רצון להמשיך ולהמשיך ולהמשיך והקצב הוא פה מהיר אז הציפייה היא לא כל כך ארוכה. לתוצאות. לפני זה היו ימים גם שלא, לפני שהגעתי לקובי, הייתי אוכלת 3 קופסאות גבינה ביום ולא הייתי יורדת במשקל. פה קובי הלך איתי על נושא של חומציות ולנושא של שעות, וזה מה שעזר. גם בהרגשה שלי עושה דברים יותר קל. אתה יודע, אתה לא כבד, אתה לא סוחב את עצמך. יש לי אנרגיה, כאילו אנרגיה בגוף שלא הייתה לי לפני זה. נכון, בדיוק, התאמת לי את מה שאני רוצה, כמו דברים בלי הפסקה. אני עושה את הכל בהנאה צרופה, בלי מלחמה. הקטע פה, שאני לא מרגיש שאני רעב. יואו, אני חייב לאכול, אני בא לשווארמה, וואו, אני רוצה לשווארמה. אין לי את הצורך, אלא רק בדברים שהגוף שלי צריך. תוך כמה נתראית שינוי בגוף? השינוי הראשוני בגוף? תוך שבועיים. בפגישה השנייה כבר ראיתי שהידיים יותר רזות, ושרירים קצת יוצאים בבטן.
הקוביות כבר יצאו, עכשיו רואים קוביות הבטן, זה חלק חשוב. בשבועיים הראשונים 2 קילו, 2.5 קילו. ושני אחוז שומן. התהליך הזה, מי שעובר אותו, הוא צריך להפנים ולהבין בראש שזה קודם כל לא החיים בריא איתך. אני מאמין שאני אוסיף עוד כמה עשרות שנים בחיים שלי. האם את מקבלת תגובות מסורבים, חברים, משפחה? כן. מה אומרים? מבסוטים על זה שאני ירדתי במשקל, איזה יופי, איך עשית את זה? תגובות טובות וחיוביות על המראה.